חכם כשלמה. כבוד חשוב בעיניך, כל תורתך היא אמצעי לניפוח גאוותך. אני לומד בדיוק כפי שהמלמד שלי לימד אותי. אבל אינך יודע, המלמד שלך נפטר מן העולם והוא מתייסר איסורי תופת, עובר שבעת מדורי גיהנום, וכל תורתך לא תציל אותו עד שלא תוציא מלבך את השורשים המורנים שתורתו הצליחה בך. רחם עליו חנן ימין, חוס על נשמתו ועל נשמתך, שכח את כישרונך, שכח את תורתך, למד את התורה לשמה. הוא לא סימפטי, לא נחמד, לא נחמד, גם תורה הוא לא למד, אני לא אמד, רק מכסף מתלהב ואף אחד הוא לא אוהב. אפשר לומר בלי שום בושה שהאיש הזה רשע, רע לאדם ולאלוקים, כולם ממנו מתרחקים. אם כן תגידו ידידיי, בוא נשכח אותו ודי. אדם כזה אכזר וגורה, לא שייך כלל לציבור. אנשים כל כך דוחים, הם בשבילנו לא אחים. וכל אדם מיד שואל, מה הם שומעים לישראל? ואם אתם חושבים שהוא יצא לשממה, הרי שיש בידכם טעות איומה. במקום למדבר של חולות יצא הצעיר, למדבר הגדול ברחובה של עיר. תשוש, עייף, בלי אף חבר אמת, ואיש לא אכפת אם אתה חי או מת, הולך בתוך המון אדם, מרגיש לבד, וכל רגש חם מזמן כבר עבד. לס וגאס, תל אביב, ניו יורק, פריז, מתייחסים לאנשים כאל בשר באטליז. במהירות כולם רצים מבועלים, במרדף אינסופי אחרי האלילים, בניסיון נואש להתחכך באיזושהי נקודה, בכסף, במין, ביופי, במדע, והכל מיידי וזמין ונמכר לכולם, והכל מציף את כל העולם. התקרבו היטב, הקשיבו גם אתם לשתיקתו הנוראה של המדבר המטמטם. הכסף! השערות! אני מוכר בשמונה, כמה האור? שבע נקודה, הלו! בנק, כמה עצמות? העצמות 12 לקילו, 50% הנחה. כן, מנהל, אדוני מנהל, יש לנו דיל חדש. קנית חול ולב, הוסף 5 שקלים, קבל אותם. שער הדולר ירד מתחת ללבלב, אז תמשקן את התוצפתן! אמין! הלו, אמין, זה בום, היי. הלו, תספים, זה בום. לה
נדה. האם הוא יוסיף לך כבוד בשבילך, בשבילך ולא בשבילי? גמרא, אתה יודע? לא. ישנה? לא. אם אתה תגדר צלי, אתה יודע להתפלל! שכחתי הכל. כן, מי לשבת בידך? בלבלי אותו, כמו שבלבלת אותי. בלבלי אותו, בלבלי.